חזק וברוך לכבוד הגאון מעוז ומגדול הרב רבי יצחק פרץ השם ישמרו ויחיו רב העיר עננה עשרות רבות בשנים חבר מועצת הרבנות הראשית בעבר בהווה ובעתיד שהוא יחזק אותו תן בריאות איתנה יאריך ימים ושנים וימשיך עוד לזכות הרבים לא צריכים לספר לכם עליו כמה שהוא היה מקורב למרן משך שנים, שהמשיך עוד בפעילות שלו זכות הרבים. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה שאנשים מחפשים שליחי ציבור, תוקע שליחי ציבור, צריך לשים לב. לא מספיק שאדם ידע מקמים וידע לסלסל ויש לו קול נעים, צריך שעיקר יהיה ירא שמיים. הם רואים שליח ציבור שהוא יודע מקמים, אבל הוא רואה סרטים בטלוויזיה, השם ירחם. זה אסור לקחת אותו שליח ציבור. או יש לו איזה מכשיר בכיס, לא כשר, ואתה יודע שהוא רואה בזה סרטי תועבה. הוא פרוץ בדבר הזה, אסור שיהיה שליח ציבור. עדיף שאדם יתפלל בבית שלו יחיד או ביצע איזה מניין אחר, לא יתפלל עם אחד כזה שהוא רואה סרטי תועבה. כל שכן אם הוא מגלח זקנו בתער. יש לו קול יפה, הוא בחור צעיר. הוא שומר שבת, אבל בגילח זקנו בתער. יש כאלה אנשים לצערנו הרב. הוא לא יכול להיות שליח ציבור, הוא לא כשר. קל וחומר אם הוא מחלל שבת בפרהסיה. שכל זה ודאי שאסור שאנשים האלו יהיו שליחי ציבור. צריך לחפש שליח ציבור, תראו לשון הגמרא בתענית, בדף ט"ז. שם הגמרא אומרת, צריך שיהיה מטופל בילדים ואין לו, בתור ריקם מעבירות, פרקו נאה, שלא יצא עליו שם רע אפילו בילדותו, עניו ומרוצה לעם, יש לו נעימה בכל ערב, זה א' ב', אם לא אז זה לא של הציבור, כן? יודע, בקי לקרוא בתנ״ך, לשנות במדרש, בתלמוד, בהלכות ובאגדות. חצי חכם זה, שבקי לקרוא בהלכות, באגדות, כמה מנו חכמים, כמה מעלות בשליח ציבור. אדם ניקח כך שיהיה יודע בקמים, בקה יש לו קול יפה, מחפש בעיקר שיהיה ירא שמיים. יש מחלוקת גדולה בפוסקים, האם בעל תשובה יכול להיות שליח ציבור בראש השנה וכיפור או לא? מה הדין בכל השנה כולה? אנחנו מקרבים את בעלי התשובה. יש היום ברוך השם מאות אלפים, כמו שהרב הזכיר לפני כן שמעתי, יש ברוך השם ציבור גדול של בעלי תשובה וצריכים לקרב אותם ולהחזיר עוד בתשובה. עבודה גדולה רבותיי. עדיין יש הרבה אנשים שלא זכו להכיר את אור התורה, ועדיין ככה תלכו תל אביב, תלכו כל מיני מקומות, לא שוכל יחזיר אותם בתשובה. אבל אלו שחזרו בתשובה, האם יכולים להיות שליח ציבור או לא? הטור משמע ממנו שבימים נוראים וכן בתעניות ציבור, שגזרו תענית על הציבור, למשל היה בצורת, וגזרו תענית על הציבור, אומר הטור, בעל תשובה לא יכול להיות שליח ציבור. נקודה. כתוב שלא יצא עליו שם רע אפילו בילדותו. יש לך יותר שם רע מאדם שהיה מחלל שבת או אכל טרפות או היה נכשל בעריות. לכן בעל תשובה לפי דעת הטור לא יכול להיות שליח ציבור. גם הרשב"א בתשובה גם כותב כמו הטור שבעלי תשובה, נכון שאין לך דבר עומד לפני התשובה, מקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, יש להם מעלה חשובה, אבל עד כדי כך להיות שליח של הציבור ולהעביר את התפילה לציבור, זה לא יכול להיות. זה דעת הרשב"א, דעת הטור ועוד כמה. כנגד זה יש לנו הריץ גיאת, רבי יצחק אבן גיאת, וכן רבי גאון לפני קרוב לאלף שנים. הם כותבים, אדם שחזר בתשובה כשר להיות שליח ציבור אפילו בראש שנה ויום הכיפורים. יש אומרים שדווקא בתעניות ציבור, איזה תענות ציבור? שגזרו על בצורת, כל מיני גזרות, שמה בעל תשובה לא יהיה שליח ציבור. אבל תעניות ציבור שלנו הרגילים, וכן ראש שנה וכיפור, בעל תשובה יכול להיות שליח ציבור. זה דעת הריץ גיאת ורבי גאון. כך משמע מהרמב״ם. הרמב״ם כותב, צריך שבתור ריקם מעבירות, איפה הוא כותב את זה? בהלכות תענית הוא כותב את זה. לא בהלכות שליח ציבור, הלכות תפילה. משמע, רק בבית תענית צריך להקפיד שלא יהיה שם רע בילדותו וכדומה.
אז רואים שהרמב״ם משמע שהוא סובר, כמו רבי יצחק אבן גיאת וכמו רבי גאון. וככה ההלכה, תופסים להלכה למעשה, אומר המגן אברהם בשם הרש"ל, בשלמה לוריא, שהמנהג פשוט, שמעלים שליח ציבור בעל תשובה, אפילו בימים נוראים. ככה המנהג, אם הוא חזר בתשובה, באמת. יש כאלה שחזרו בתשובה, אחר כך הם מתנדנדים, אבל מתביישים מהחברה, אז ממשיכים עם כיפה וכדומה, ותוך תוכה בכיפה עושים רובו. לא חזרו בתשובה שלמה. אלו לא יכולים להיות שליח ציבור. דבר אני בעל תשובה, שאתה רואה אותו שמתבטא לחכמים, קובע עתים לתורה. תראו מה שכותב בספר ישיב משה שטרוג על אותם בעלי תשובה שהזכרתי עכשיו. כותב כך, מי ששב בתשובה והתחיל ללמוד כמה שנים, למד 10 שנים בכולל, ונהג עצמו ברבנות, וגבה ליבו ולעז לזולתו תלמידי החכמים. התחיל לדבר נגד חכמים. אומר ישיב משה, זה היה לפני הרבה זמן, לא יודע בדיוק, אחד מגדולי רבני טוניס, כותב, חשיב כלא שב בתשובה גמורה, ועדיין במרדו הוא עומד, והם מקבלים אותו כלל, עד שיקנע ליבו וישוב תשובה גמורה בענווה ובהירה, ויחדול מזלזל בחכמים אחרים. זה כותב וישיב משה. אומרים, בעד תשובה שקובעתי בתורה, מכבד חכמים, מתבטא לחכמים, מתבטא לדעת תורה. זה אחד כזה, כשיר להיות שליח ציבור, כמו שאמרתי למעשה, גם בימים נוראים. עם שאר המעלות יש לו כמובן ירא שמיים וכדומה. אפילו מי שהיה רוצח, לא עליכם. אני הולך מדי פעם לכלא. לא בשבילי, חס ושלום. הולך לתת שם שיעורים. ואני פוגש שם כל מיני אנשים שנכשלו, אפילו רוצחים. הם שם חוזרים בתשובה. משעמם להם, אז הם חוזרים כולם ויראו בתשובה. יש ביניהם שחוזרים בתשובה? משהו, בתשובה שלמה. אני הכרתי איזה אחד לפני 40 שנה, שרצח את הנפש פה במחנה יהודה היה סיפור, וחזר בתשובה שלמה, יהודי, היום הוא ירא שמיים בתכלית, מרן היה אז רב ראשי, הוא עזר לו הרבה המלצות אצל נשיא המדינה, שיקבל חנינה, הוא ירא שמיים גדול, אבל הוא הרג את הנפש. האם יכול להיות שליח ציבור אחד שהרג את הנפש? יש בגמרא מסכת ברכות, בדף לב, למד בית עמוד בית, שם כתוב, אמר רבי יוחנן, כהן, שהרג את הנפש, לא יישא כפיו, שנאמר, פסחם כפיכם, העלים עיניים מכם, ידיכם דמים מלאו. הוא הרג את הנפש, ידיכם דמים מלאו, איך יישא כפיו? איך יישא יציאת כפיים ואחר השם וישמריך? ולכן אומרת הגמרא, שמי שהרג את הנפש, לא נושא כפיים. אין הבדל בין שוגג לבין מזיד. לפעמים הרג את הנפש בשוגג, לא במזיד. גם כן, פסול מנישא כפיים. הרמ"א מקל בזה. אומר, אם זה היה בשוגג, יכול לשא כפיים. המשנה ברורה כמובן פוסק כמו דעת הרמ"א, כמובן. כותב, מי שהרג את הנפש בשוגג, ישא כפיו. אנחנו קיבלנו הוראות מרן לבית יוסף. מרן בשולחן ערוך, בסימן קכ"ח, פוסק לעדיה. מי שהרג את הנפש, בין בשוגג, בין למזיד, היה חותך עצים. ונפל הגרזן, מה שקראנו בפרשה, נפל הגרזן והרג את הנפש, מאחד כזה, הוא לא יכול לשא כפיו. ידיכם דמים מלאו, איך תבואו תלכו לקדוש ברוך הוא? הרב חווה דעת הגביל איזו נקודה, אדם נסע רגיל ברכב, שומר על החוק, נסע כפי המהירות שצריך, עצר ברמזור, הכל בסדר. פתאום איזה ילד אחד קטן קפץ לו בין גלגלים, מסכן, והרג אותו. אחד כזה יכול להיות לשא כפיו, והוא כהן. לשא כפיו או לא, אף כותב את זה כבר בגדר אונס. זה לא בגדר שוגג, זה יותר טוב מאשר שוגג. ולכן גם מדעת מרן, אם זה היה אונס, הנה חינם ישא כפיו. אני זוכר בשנת תשכ"ט, היה כמעט 50 שנה, היה יהודי יקר אחד, גבאי בבני ברק, קראו לו רבי חזקיהו. הוא מסכן נסע ברכב, והבת של אחד הרבנים של ישיבת פונוביץ', ידה קטנה, קרצה פתאום לכביש, ולא יכל לעצור, נסע רגיל, אבל נהרגה ילדה. הוא הרים את הידה, כל החוצה שלו נתמה לאדם, הבין שקרה מה שקרה, מיד לקח מונית ונסע לבית של מרן. הוא בא אלינו לתל אביב, היינו גרים בתל אביב, בשדרות רוטשילד, הגיע וכולו בוכה, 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 לא יכל לדבר. הראה לרב את החוצה, הראה לרב, עד שהספיק להסביר שכך וכך קרה לו, מה התיקון שלי? אמר לרב במקום, תפסיק לנהוג,
תקבל על עצמך, אתה לא נוהג, עד שאני אגיד לך מתי אתה יכול לחזור לנהוג. אחרי שנים הוא חזר לנהוג. הוא שאל את הרב, מה לעשות עם החולצה? מה, תיקח חוץ מהחברה קדישה, אני צריך לקבור את החולצה יחד, עכשיו לקבור את זה שם גם כן. זה חולצה של דם, דם הנפש, צריך לקבור את זה. הוא היה שבור ורצוץ, למרות שזה היה אונס, אונס גמור, קפצה לבין גלגלים. הרב הזה של פונוביץ' יעמד לזכותו, הוא אחר כך ניגש אליו לנהג, הוא אומר, אני לא אכנס עליך, הכל מהקדוש ברוך הוא. יש אנשים ככה שמתגברים על עמידותיהם, אנשים שירי שמיים צדיקים וחסידים. אבל אפילו באונס, אדם מצטער, יש לו צער גדול. לכן, ברגע שקרה לו דבר כזה, הוא כהן, יכול לשא כפיו. אם זה היה שוגג, לא נושא כפיו. ככה דעת הספרדים, ככה דעת מרן. מאשכנזים נושאים כפיהם. מה מזיד? כל שכן וכל שכן. מזיד ודאי שלא נושא כפיו. אפילו אם הוא חזר בתשובה, מה נדבר? שהוא שאר עדיין רוצח? כשהוא חזר בתשובה, אפילו אחי, לא נושא כפיו. לא שוגג ולא מזיד. אונס, כמו שאמרתי, יכול לשא כפיו. זה לגבי נשיאת כפיים. שם כתוב, ידיכם דמים עליהו. יש פסוק, ישעיה. לכן מחמירים בזה יותר. לגבי שליח ציבור, ברגע שהוא כבר חזר בתשובה שלמה, אפילו אם הוא רצח במזיד, אבל חזר בתשובה שלמה, גמרנו. תראו מה זה המתנה של התשובה, כמו שכותב מסילת ישרים. הרי שחתך את היד של חברו, ואומר לחבר שלו, סליחה, סליחה. מה סליחה? חתכת את היד, הוא יוצא לשם בלי יד, כל החיים שלו, מה סליחה? ותראה מה זה המעלה של התשובה. אדם עשה כל מיני עבירות, הכעיס, לא סתם לדם, זה מלך, מלך מלכי המלכים, יהיה מן הראוי שיענש, ותקף ומיד יענש, ולא יהיה כפרה לדבריו. אז הוא אומר, לא, אדם חוזר בתשובה, מוחקים לו את כל העוונות, כאילו לא חטא. זה הכוח של התשובה, תראו מה זה, מתנה נפלאה שיש לנו בימים האלו. אדם צריך לשמוח שזכינו להגיע לימים האלו, שיכולים לחזור בתשובה. אין לך דבר עומד לפני התשובה. לכן למעשה, גם אדם שהיה חינוני גמור, גם אדם שהגיע לדיוטה התחתונה, שהיה רוצח, היה, אפילו במזיד, ברגע שהוא חזר בתשובה מלאה, רשאי להיות שליח ציבור. אף אחד מהקהל לא יכול להגיד, מה אתה שם אותו שליח ציבור? הוא רצח, מה אתה שם אותו? אסור להזכיר לבעל תשובה עוונותיו הראשונים. אם הוא חזר בתשובה באמת, לא כמו שלפני כן אמרתי, אסור להזכיר עוונותיו הראשונים, גמרנו, רץ כאן עוונות ראשונים. אלא כשר שליח ציבור, אפילו בראש שנה ויום הכיפורים. הרשב"א כותב בתשובה, טוב לקחת שליח ציבור עם כסף, בתשלום. כי בלי תשלום, כל אחד יקפוץ להיות שליח ציבור. אין מישהו שקבוע, זה עולה וזה עולה. לך תדע, הוא ראוי להיות שליח ציבור. הציבור מרוצה ממנו, יודע שהוא מזייף. או שהוא אולי לא מספיק ירא שמיים, שרואה סרטים, כמו שאמרתי, וכדומה. לכן, אם אתם, הקבעים עושים שליח ציבור עם תשלום, אז יודעים מי לבחור. יודעים, זה ירא שמיים, זה ככה, ואז מחורים אותו, שיהיה שליח ציבור מבית השלום. אין בזה בעיה שהוא לוקח כסף על משהו נהיה שליח ציבור. תגידו, זה שכר שבת. הוא משליח ציבור בראש שנה, כיפור, ושבתות גם קורה בתורה, מקבל על זה כסף. אנשים צריכים להתפרנס, אנשים. לא סתם יבוא שליח ציבור. יש אנשים שיש להם פרנסה במקום אחר, אז שלא יש להם כסף, שעשו את זה בהתנדבות. אבל לא כל אחד יש לו פרנסה במקום אחר. יש אנשים שזה הפרנסה שלהם. מרן, אבא זכר צדיק לברכה, הוא בעצמו נהג כך, וכך חינך אותנו. אמר, לא תיקחו לעולם כסף על שום שיעור. אתם עושים מעיר לעיר, מקסימום תבקשו שתנו לכם רכב להגיע. זה הכל. ואל תיקחו אף פעם כסף. ככה מרן ועצמו נהג, ככה גם כן הדריך אותנו. כל מקום שאתם הולכים, תלכו לשם שם שמיים, אפילו מעיר לעיר, מדינה למדינה, לזכות הרבים. למה? כי אדם יש לו פרנסה במקום אחר. יש אנשים שזה הפרנסה שלהם. היה פעם, הזמינו אותי לבוא לאילת, לתת שם שיעור, לפני 10 שנים בערך. וברגע אחרון בצהריים לא יכלתי ללכת, היה לי איזה אונס. התקשרתי לאיזה חכם אחד, שיודע לדבר, אמר, שמע, אני לא יכול ללכת. יש כרטיס טיסה הלוך חזור, מה שסער בצד מקומי. מי זה הממונה? אמרתי לו טלפון. התקשר אליו, והוא אחר כך חוזר אליי. הוא ביקש 1,000 שקל, ביקש. לא יפה, אחר כך אמרתי לו אותו אחד. מרן היה כועס על הדברים האלו.
מדיין, לא זה הפרנסה שלו, יש לך פרנסה במקום אחר. מה, אתה דיין, אתה גם דיין, גם אסור לפי החוק, כן? אתה, יש לך ראש שיבה, יש לך משכורת מסודרת במקום אחר, מה אתה לוקח כסף? זה מרן הדריך אותנו, לתת שיעורים בחינם, להפיץ תורה, להדיר תורה להדירה. אבל שליח ציבור יש סיבה אחרת. יש סיבה שלא יקפיצו אחרים. מסכמים את זה איתו, אומרים, מה אתה רוצה? אתה רוצה שליח ציבור? הוא מקבל משכורת, מה אתה רוצה? ככה אתה מונע את האחרים שלא ראויים, שרק הוא יהיה שליח ציבור. אז אמרתי, משום שכר שבת, אין בזה בעיה. יש גמרא בבא מציעה, בדף נוח, בדף נון ח' עמוד ב', שם כתוב, אדם שהוא שומר על תינוק, מקבל כל שעה, 20 שקל, למשל לוקח כל שעה. שומר עליו בשבת 5-6 שעות, מקבל 100 שקל, 200 שקל, מקבל על השמירה הזו. זה שכר שבת. צריך שיהיה בהבלעה. שישמור גם ביום שישי, מוצא שבת, יהיה בהבלעה. אדם בעל בית מלון, מביא אנשים למלון שלו בשבת, ומקבל על זה כסף. אנחנו המשלמים לכאורה, עוברים לפני עבר, ותתן מכשול. כי בעל המלון מקבל עכשיו שכר שבת. זה לא שכר על השבת. זה שכר, מה שמפניכם, שישי בצהריים, מכינים את הסדינים, את הצמיחות, מוצא שבת, ככה מנקים את הכל. אז זה לא שכר רק על השבת, זה שכר גם לפני ואחרי. אז זה נקרא בהבלעה. ולכן זה מותר. שמירת תינוק שנעשית רק לשבת לבד, לא בהבלעה, זה אסור משום שכר שבת. זה דומה למקח וממכר. כמו אדם שקונה ומוכר בשבת שזה אסור, גזרה שם יכתוב, אדם שקונה ומוכר, אז הוא כותב, רגיל לכתוב. אז גם זה, זה כמו המקח וממכר, אחרי שכר שבת אסור. הטור, בסימן תו קוף פאי, יכול להיות תמים נוראים, מביא בשם אחיו, רבנו יחיאל, שהוא כותב ששליחי ציבור בראש השנה ויום הכיפורים, שלוקחים כסף, יש לאסור בזה משום שכר שבת. מנהג אצלנו האשכנזים, כותב הטור בשם אחיו רבי יחיאל, מי שזריז, תוקע. לא מחפשים תוקע עם כסף, חזל עם כסף. מי שזריז, תוקע. מה שאין כן בספרד, זה לפני 700 שנה, בורחים מן המצוות, הוא כותב. סורחים אחד מהשוק כדי לתקוע עליהם. אז זה נאמר, עבירה גוררת עבירה. והספרדים, בישנים, בורחים מן המצוות. כל אחד, מה אני תוקע? מה אני שליח ציבור? מה צריכים לזכור איזה מישהו עם כסף? זה שכר שבת, עבירה גוררת עבירה. אז הוא משבח את האשכנזים, וקורא תגר, המנהג שלנו, הספרדים, שמשלמים כסף לתוקע ולחזנים. המורדכי, בכתובות בדף סמך דלת, מביא מחלוקת בזה, בין רבי ברוך לרבנו שמואל. רבי ברוך אומר כמו רבי יחיאל, אחיו של הטור. הטור היה בן של הראש. רבי יחיאל כן היה בן של הראש. רבי יחיאל יצא נגד המנהג שלנו. גם רבי ברוך מביא אותו המורדכי, וגם כן יצא נגד המנהג, שמה אתם סורחים כסף, זה שכר שבת. אבל רבנו שמואל התיר, ומכמה שהשכר הוא בשביל דבר מצווה, להתפלל בציבור, לכן מותר להזכיר קורא בתורה, תוקע, שליחי ציבור בראש שנה, כיפור, שבתות, אפילו שלא בהבלעה, מותר. אם זה בהבלעה, אין בך מה לדון. שליח ציבור שמגיע לאמריקה למשל, יש הרבה מארץ פה, עוד מעט יסעו לחוץ לארץ, אקטינה, אמריקה, ושם השליחי ציבור מקבלים על זה כסף. לכאורה שכר שבת. מייעצים להם, תלכו יום קודם, תגידו סליחות בערב ראש שנה, תגידו סליחות שמה, התשלום יהיה גם על הסליחות, תגידו גם מוצא ראש שנה, גם כן, סליחות גם כן תגידו, שזה יראה כהבלעה, זה אם זה מסתדר. אם זה לא מסתדר הדבר הזה, באיזה אופן שלא יסתדר, אז לפי רבי שמואל, זה לא, אין בזה שכר שבת. הבית יוסף, מביא אותו, את המורדכי, בן ברוך ובן שמואל. הוא מסייע את דברי הבן שמואל שזה מותר. בגמרא, שם כתוב, בסכם סחים, דף נון עמוד ב', שכר המתורגמין, אין בו סימן ברכה. אדם שנותן דברי תורה, לא לכולם יש קול גבוה שיכול, כולם יכולים לשמוע אותו. אז הוא מדבר, אין מישהו לידו שיש לו קול חזק, מתרגם אותו. אני הייתי פעם שבת באלעד, והיה שם הציבור כל כך גדול, ולא שמעו אותי, היה מקום גדול, היו טעות ששמו אותי ככה, מקום כזה גדול, לא שמעו אותי. אז עמדתי מתורגמן, עמדתי מישהו שם, אני אומר איזה 10 דקות, הוא עמד וצעק, יש לו קול חזק היה לו, לא צריך רמקול, ותרגם. מקבל עשה שכר, הוא לא קיבל שכר, עשה בהתנדבות. אבל הגמרא בפסחים אומרת, בדף נון, שכר המתורגמים, יש מתרגמים,
לא, אין בזה סימן ברכה. אומר רבי יוסף, מה זה אין סימן ברכה? לא הרוויח מכסף הזה. או שילך למכונת כביסה שהתקלקלה, או שחס שלום רופאים, לא יהיה סימן ברכה. פתאום המנוע שהרכב שלו פתאום ילך, צריך לשלם, אין בזה סימן ברכה. משמע שאיסור אין בזה. הכל סימן ברכה. הנה, סיעתה לרבנו שמואל. דבר שזה מצווה, אין בזה בעיה של איסור. לא רואה סימן ברכה. שזה פתרון. לא רואה סימן ברכה? שיקנה בזה תפילין של רבנו תם. שיקנה בזה צוחי מצווה. קנה בזה את כל חזון עובדיה של מרן, בי עומר, קדוש יוסף. קנה בזה את כל הספרים האלו. יראה בזה סימן ברכה. מה שבזה סימן ברכה? זה תורה. אבל משמע מכאן שאיסור אין בזה. זה מדייק בית יוסף, מביא סיעתן רבנו שמואל. מרן מרוטנבורג בתשובה, וכן מארי ברונה בתשובה, הם כותבים לעדיה שמותר להזכיר שליח ציבור לשבתות, ואין בזה משום שכר שבת. הרשב"א לא התייחס לזה. הוא כתב, טוב שיש שליח ציבור שלה בכיפור בשכר ולא בחינם, שלא יקפוץ כל אחד. מה עם שכר שבת? הוא לא התייחס. לפי מה שאמרנו רבנו שמואל, לפי מה שאמרנו ברם מרוטנבורג, מארי ברונה, כותב, וכן הסכים רבנו יעקב. לא יודע מי זה רבנו יעקב, הוא מביא אותו. וכן הסכים רבנו יעקב. הם אומרים שאין בזה שכר שבת, שזה דבר המצווה. תכף נבאר, אז מה בכך הדבר המצווה? כי מותר לאדם להדליק חשמל לדבר המצווה? הוא רוצה ללמוד תורה, חושך בחדר. דבר המצווה, בוא נדליק חשמל. אין דבר כזה, לא עושים איסור בשביל ללמוד תורה. כאן אתה אומר לו, זה שליח ציבור, הוא קורא בתורה, הוא תוקע, שליח ציבור. אבל אם זה אסור, אז זה אסור. מה זה דבר מצווה? איך מתרים דבר כזה? בית יוסף, בסימן תו קוף פאי, מקשה את הקושיה הזו, מה שאני מקשה עכשיו. איך אפשר להגיד שזה בגלל שזה דבר מצווה, יהיה מותר להיות שליח ציבור, תוקע בשכר? אם זה שכר שבת, שכר שבת. ובאמת, אומר, אין בזה איסור. מה יש בזה? לא, זה לא כמו אדם שומר על תינוק. הוא עומד שליח ציבור, מתפלל, כמו כל אחד מתפלל. זה לא ניכר שהוא עושה פה איסור. אבל אם מקבל על זה כסף, נראה לאנשים כמו איסור. זה נראה, מיחזה כמבשל. זה נראה כמו דבר של איסור. ולכן, דבר מצווה, התירו החכמים. אם זה היה איסור ממש, אז לא היה מתירים איסור ממש. מותר לדבר דברי חול בשבת, כל מיני דברים. זה להתיר כל האיסורים שבתורה, להתיר מוקצה, וכל דברים של מוקצה, של מצווה. לא מתירים כל האיסורים בשביל דבר המצווה. כאן התירו, למה? כי זה לא איסור גמור, זה מיחזה כאיסור. נראה לאנשים כמו איסור. נראה כמו איסור, דבר המצווה לא אסרו חכמים. זה ההסבר שמסביר הבית יוסף. בשולחן ערוך יש בדבר כמו סתירה, מעניין. בסימן שין ו' בהלכות שבת סעיף ה', מרן כותב, סתם ויש. אסור להזכיר חזנים מתפלל בשבת וביום טוב. ויש מי שמתיר. מה זה? סתם ויש. כולם יודעים את הכלל הידוע, מה שכותב רמאי פנו, בסימן צדיק ז', מה שכותב בחלקת מחוקק אבן עזר, סימן א', סעיף קטן י' א', יד מלאכי, שדה חמד ועוד. כל מקום שמרן כותב סתם ויש, הלכה כסתם. פה מרן מה כתב? אסור, כתב סתם, אסור להזכיר חזנים, להתפלל בשבת וביום טוב, אסור. יש מי שמתיר, זה סתם ויש. איך ההלכה? ההלכה שזה אסור, ככה לפי הכלל. זה בסימן שין ו', הלכות שבת. בסימן תו קוף פא, אחרי שבית יוסף הסביר, השפיר לכם, אמרתי לכם, נראה כאיסור, לכן איתו את דבר מצווה, הסביר את רבנו שמואל, בא מרן בשולחן ערוך וכותב, אותם החזנים שמקבלים כסף על התפילה שלהם בראש שנה, כיפור ושבתות, לא רואים סימן ברכה באותו כסף. מה משמע? סימן ברכה לא רואים, אבל איסור אין בזה, ככה משמע. סותר למה שמרן כתב בסימן שין ו'. זה סתירה במרן. האחרונים עבדו על זה. מרן החידה מתרץ, שמרן חזר בו. כך הוא כתב בסימן שין ו', והוא אחר את האימו, בתו קוף פא, הלכות ראש השנה, חזר בו. ומרן השאיר, כי השולחן ערוך נתפס בחייו של מרן שלושה פעמים, נתפס בשולחן ערוך. היה יכול לתקן. כשאני רואה דברים שכתוב בלקוט יוסף, ואחרי שאם אני רואה שמרן, זכר צדיק לברכה, בכמה דברים פרטיים, קטנים, חזר בו. מה אני עושה? אני עושה כוכב שם, ואני אתקן למטה. אחרי כמה שנים, יביאו מחלק זין, כתב, כך וכך ההלכה, חזר בו. זה עולה כל תיקון 32 דולר, אבל שווה, של כל ההלכה זה שווה להציל, שחזר בו. בית יוסף חזר על הדפוס שלו, בחיים שלו, שלושה פעמים. הדפוס הראשון היה בשנת שין י' א', והדפוס השלישי האחרון היה בשנת שין ל' ד'.
שנה לפני פטירתו. הוא נפטר בשנת שין למדי בגיל 87. אז הוא הדפיס את השולחן ערוך כמה פעמים. ויש הרבה מקומות שמרן חזר בו. אז מה אתה משאיר למעלה? תמחק. תעשה כוחה בסימן שין ו' ומרן ישאיר את זה. למה? כי מרן רצה שנמידו את כל השולחן ערוך. ואז כל אחד ואחד ידע. פה כתוב כך, תמשיך הלאה, לא נעצרי בסימן שין ו'. תגיע לתו קוף פה, ושם תראה שכתוב שם משהו אחר, רק סימן ברכה לא רואה, אבל עדים שזה מותר. זה ההסבר בכל המקומות בשולחן ערוך, ומצאנו הרבה מקומות כאלו, שמרן חוזר בו. מה זה מרן חוזר בו? למה לא תיקן שם? רוצה שלמידו, גם בית יוסף. כמה מקומות ראינו, מי שלמד בית יוסף הרבה, רגיל בזה, רואה, יוסף כתב כך, בא בשולחן ערוך כתב אחרת, איך זה? חזר בו. אז תתקן. לא, הוא רוצה שמידו גם את זה וגם את זה, שלגדיר תורה ולהדיר. לכן מרן השאיר גם סימן שינבב בדף תו קוף פאי, והלכה כמו שנה האחרונה. מה זה האחרון? תו קוף פאי. שם מרן כתב שלא רואה סימן ברכה. בשמה שמותר להזכיר חזני ותוקע לראש הלב כיפור וחיר שבתות. אין בזה שכר שבת. למה? כמו שהסברתי, שזה דבר מצווה. ציצי לעזר, הוא עמד על הסתירה במרן. הוא לפי זה חידש כלל. אומר, אם אתה רואה סתם ויש, ואתה רואה שבבית יוסף הוא טרח לפרש את סברת היש מי שאומר. למה אתה מפרש אותו? אנחנו היינו חושבים, כדי שנבין את כל הדעות, גם הדעה הזו וגם הדעה הזו. אומר, לא. אם הוא טרח לפרש את הדעה השנייה, הוא פוסק עם אותה. למה בסימן תו קופאי, מרן מקשה, איך מותר בכל מצווה? איך מותר לחלל שבת בכל מצווה? ומרן מתרץ מה שאמרתי לכם, מה שמרן תרץ. מרן בא להתייחס, להסביר את סברת הבן שמואל, מרן מרוטנבורג, מרן ברונה, בא לפרש דבריהם. כמו שטרח לפרש דבריהם, ככה הלכה. יוצא שלא תמיד סתם ויש, הלכה כסתם. אפשר לומר, נוסיף על הציצי לעזר. מתי אני אומר סתם ויש, הלכה כסתם? מתי? כשאין לי גילוי במקום אחר, שהלכה כמו יש מי שאומר. יש לי הלכה אחת בשולחן ערוך, סתם ויש. הלכה כסתם. יש לי גילוי במקום אחר, כאן אומרים כמו יש אומרים, לא כמו הסתם. אין את הכלל הזה. רבותיי, זה חשוב מאוד לדבר גם בענייני הכללים. אדם שיודע ש"ס, יודע פוסקים, יודע לפלפל, יודע אחרונים, אבל הוא לא יודע כללי הפסיקה, הוא לא יכול לפסוק את ההלכה בצורה נכונה. צריך אדם להיות בקיא גם בכללי הפסיקה, לדעת איך לפסוק פה, איך לפסוק פה, מתי מרן חזר בו, מתי מרן לא חזר בו, מתי סתם ויש. שווה כללי הפסיקה, והנה אני גדול ממרן בבית יוסף. כמה היה טרוד בחיבור שלו הגדול והעצום בבית יוסף. או החיים, חוש המשפט, בן עזר. מי שלמד יודע, זה חיבור עצום ורב. כל התורה כולה יש בבית יוסף. חיבר כסף משנה על הרמב״ם, חיבר את התשובות אבקת רוחל, שוט בית יוסף. היה טרוד בספרים שלו. עזב את הכל, הלך וחיבר על הליכות עולם, כללים של הש"ס ושל ההלכה למעשה. מה אתה? לא ביטול תורה? לא. זה גופי תורה. אתה לא יכול להגיע להלכה למעשה מלדעת כללים. יש כמה מרבני אשכנזים, לא כולם, מיעוט שבמיעוט, שלא בקיאים בכללים. אני רואה את הספרים שלהם שכותבים כל מיני הלכות, אתה רואה, חסר להם, חסר להם בכלים. הם אפילו לא יודעים את הכלל הפשוט הזה שסתם ויש, הלכה כסתם. אני רואה את זה כמה חכמים, אני לא מאמין, מה אתה מקשה סתירה? סתם ויש, אז יש שום סתירה וכדומה. לא, אבל לא בקיאים בכללים, אומרים את זה כמו איבוד זמן. מה אתה עושה בכללים? צריך לפלפל, צריך סברות, הם צודקים, נכון? זה לא יבוא על חשבון זה. צריך לפלפל, צריך סברות, אבל הכללים, זה נותן לנו כלי איך להכריע את ההלכה. לכן אמרתי עכשיו, יש לנו כמה נפקא מינה. סתם ויש הלכה כסתם, כשאין לי גילוי במקום אחר. עוד כלל. כשבית יוסף תורך לפרש שיש מי שאומר, אז הלכה כמו יש מי שאומר. עוד כלל, כשאתה רואה גילוי במקום אחר כמו יש מי שאומר, בזה הלכה לא כעשתה. יצא עכשיו, מה שאמרנו עכשיו, שלושה כללים בתוך דברי מרן הבית יוסף. אז המסקנה היא, כמו שאמרתי, שמותר לקחת כסף בשביל החזן של הציבור, תוקע, אחרונים מעידים, שככה מנהג להקל. מרן החביב, הרב בן אשתי, יש לו ספר כנסת הגדולה. הוא ספרדי, לפני 300 שנה. הוא שעובד למרן, ידוע, שתמיד כותב כמו דעת מרן. והמנהג פשוט, שסוחרים שליח ציבור, תוקע בכסף מלא בשבת, לא חוששים משכר שבת. ברגע שככה הוא מעיד שככה המנהג. גמרנו.
גם בספר שולחן גבוה של רבי יוסף מולכו, גם הוא כותב שהמנהג להזכיר שליחי ציבור בכסף בתשלום. גם בשואל ומשיב של רב נתנזון, גם בספר פקודת אלעזר, גם כן כותב שככה מנהג פשוט, ועוד אחרונים כותבו ככה. אין לך דבר, אתה טוב במנהג. לכן אין לעורר על זה. סוחרים שליח ציבור תוקע לראש שנה כיפור, אפילו בלי שכר הבלעה. אם יכול, כמו שאמרתי, יעשה קצת הבלעה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבי יהודאיה שכותב, כל מה שעשו שכר שבת, זה נראה כמו מקח או ממכר. ואז גזרה שם יכתוב. שליח ציבור זה ברבים. מה אתה אומר? זה נראה כמו מקח או ממכר, הוא מקבל על זה כסף, אז יבוא לכתוב את ההסכם, צעקו עליו הרבים, זה ברבים. ורבים לא חיישינה. אם זה דבר יחיד, לקח מוכר ביחיד, הולך בצד בחנות, כותב את העסקה שעושה. וכאן זה ברבים, ברבים לא חשינה. זה מוסיף עוד סברה להקל, רבי יהודה עייש, הראשון לציון, רבי יוסף חזן, לפני 200 שנה, בבעל חקר לב. הוא כותב שהמנהג היה בירושלים, לפני 200 שנה, סוחרים שליח ציבור בכסף מלא ותוקע, ולא חושבים בשכר שבת. יש כר נבחר כדי להקל בדבר הזה. אמרנו, את המשנה, את הברייתא בתענית בדף ט"ז, התנאים שצריך שיהיה שליח ציבור, אחד מהם קראתי, צריך שיהיה ביתו ריקם מעבירות. מה זה ביתו ריקם מעבירות? יש כמה פירושים. יש פירוש פשוט שיהיה לו בנים דתיים, בנים ירא שמיים. לא חשוב שלא שלחו לו לדקת הלל וכדומה, אלא אנשים ירא שמיים. כמובן שזה דבר שבא באשמתו. אם הוא הלך, שלח אותו לבית ספר לא דתי, או בית ספר 50-50, ובגלל זה יצאו חינוניים, יצאו בחיילי שבת, אז הוא אשם, האבא אשם, הוא לא יכול להיות שליח ציבור, גמרנו, אתה אשם בזה. אבל הוא שלח אותם בית ספר טוב, תורני, שלח אותם לתלמוד תורה, לישיבה קדושה, מה קורה? היום בדור שלנו יצרה מאוד קשה, יצרה. אפילו בתוך עולם הישיבות אדם צריך להתפלל שיזכה שיהיה לו בן, שישכו לשמור אותו מכל היצרים ויהיה תמיד חכם. הוא עשה את שלו, ופתאום הבן הזה פקר. אני מכיר כמה חכמים גדולים, ממש רבנים גדולים, שעשו את כל ההשתדלות שלהם. והבן שלהם, אחר כך הבת שלהם, הבן שלהם, אחר כך רצו את הברות רעה, הצטרפו לקט הלל וכדומה, השם ירחם. מה יעשה האדם הזה? למה תפסול אותו מלהיות שליח ציבור? הוא קשה להיות שליח ציבור, כי הוא עשה את שלו. מה שכתוב ביתו ריקם מעבירות, הכוונה באשמתו. ברגע שהוא חינך אותם לא בצורה נכונה, ביתו לא ריקם מעבירות, אסור להיות שליח ציבור. זה פירוש אחד. רי, בעל התוספות, הוא מפרש, ביתו ריקם מעבירות, הכוונה, אין גזל בביתו. יש אנשים רגילים ככה לגזול. שמעתי על איזה אחד, שהמזוודה שלו נקראה בדרך שחזר משדה התעופה, שם את זה בתוך המכונית שלו, נקראה המזוודה שלו. אז הוא אומר למישהו, מישהו אחר כך שמע אותו וסיפר לנו, בוא נכתוב מכתב לאלעל, שנקרא בטיסה, והם קראו, יתנו לי אחר כך פיצוי למזוודה חדשה. הלך לשם על המשרד, כתב הצהרה, כדי לקבל מצוודה חדשה. זה גזל, הדבר הזה. מה אתה גוזל? זה לא נקרא מהם. אתה קראת את זה, בלי חבלה קראת את זה. מה אתה רוצה מהם? זה אסור שיש שליח ציבור אחד כזה. אדם שיש לו גזל בביתו, אסור שיש שליח ציבור. כתוב במדרש רבה, פרשת בשלח, כל מי שידיו מלוכלכות בגזל, הוא קורא לקדוש ברוך הוא ואינו נענה, לפי שתפילתו תועבה. מדרש קהלת כתוב, שיער עבירות, מי מקטרק בראש? שווה עבירות, שק שלם של עבירות, מי יודע מה, חילול שבת, עריות, מי יודע מה. מי מקטרק בראש? גזל. אדם גזל את חברו, זה מקטרק בראש. זה כתוב במדרש קהלת, כתוב, המחיק עצמו מן הגזל, תפילתו זכה וברה, שנאמר נקי כפיים ובר לבב. מה כתיב אחריו? יישא ברכה בעת השם, זה דור דורשם, ראשי פניך יעקב סלע. אתה רואה, אדם שהוא נקי מגזל, התפילה שלו מתקבלת. אם היה עצירת גשמים, כתוב בגמרא בתענית, שבעוון הגזל בא עניין של עצירת גשמים. אין הגשמים נעצרים, אלא בעוון הגזל. לא נחתם גזר דינם של דור המבול, אלא בעוון הגזל. תראו כמה זה חמור העניין של הגזל. לכן, כשלוקחים שליח ציבור, תגידו, יש לך איזה בעיה עם החבר שלך, הגזל? כן, היה לי פעם בעיה, הוא לא צודק. ואתה דן לעצמך, תיגש לחכם. אדם לא רואה חובה לעצמו. זה כתוב בגמרא. בזמן הגמרא כבר לא אדם לא רואה חובה לעצמו.
כל שכן אנחנו בזמננו. אדם יכול לחבר לעצמו, הוא מגיש תמיד הוא צודק, השני לא בסדר. צריך לבוא לחכם, תשמע, היה לי ויכוח עם החבר שלי, כך וכך, אני ככה עשיתי. אמר לו, אתה צודק, אז אין לך מחוש לגזל. צריך לשמוע את שני הצדים. לא ישמע את זה ואחר כך ישמע את זה, אחד שלו בפני חברו. צריך לשמוע את שניהם, כי אדם לא מעיס פניו בפני חברו להגיד שקרים, וגם שומע אחד מול השני, אז הוא מדייק יותר. פחד שלא יקפוץ ויגיד לו, מה אתה משקר? יקפוץ באמצע. לכן צריך לשמוע את שני הצדים, זה מאוד חשוב. כמה פעמים אנשים באים, יש לי תיקים בבית הדין, באים אליי אחרי התפילה, ומתחילים לדבר איתי. הרב, התיק שכבודו, שכבודו צריך לדון בזה היום, אני מיד אני עוצר אותו, לא רוצה לשמוע, לא מכיר אותך, לא רוצה לשמוע אותך, אסור. זאת אומרת, אתה עובר לפני עבר, לא תן לכשול. אתה מכשיר אותי עכשיו בשביל עבר לעשות דור רייטה, איך? היה אפילו חכמים, מסכנים, מתבלבלים, טועים בדבר הזה, שבאים ומבקשים, זה אסור. אדם יש לו תיק בבית הדין הרבני, דין אמונות, אם זה כתובה, אם זה... כל מיני דברים, כל מיני דיונים. צריך לשמוע, שמוע ביניכם, שפתם צדק. כך כתוב בפורש בשולחן ערוך ראש המשפט, סימן י"ז. אבל זה מדובר דווקא בדיני אמונות. אם אתה רואה שמישהו אחר עשה דבר לא טוב, ביזה חכמים, או עושה כל מיני דברים, ואתה רוצה לדון אותו, לא צריך לדון אותו בפניו. היה איזה אחד אמר, זה נגד שולחן ערוך, שולחן ערוך. תראה פתחי תשובה במקום, לא לומדים שולחן ערוך לבד. מה זה? אסור ללמוד שולחן ערוך לבד. כותב המהרש"א, מי שלמד ספרי קיצורים, זה בכלל מחריבי העולם. יש לו סקלים, תסתכל בסקלים. כותב פתחי תשובה מפורש, דווקא בין מילה ובנדות של ממונות. או כתובה של לפסוק בעניין של גירושין, אבל בדברים של הנהגה של הציבור, אתה רוצה להגיד שאדם פנוני לא בסדר, כך וכך עשה, לא צריך לקרוא שיש בפניו. היה פעם איזה חכם אחד, שהעדה חרדית לפני 40 שנה, הציעו על הפסק, משהו נגדו. החכם הזה נפגע. הוא הגיע לרב וייס, בעל מנחת יצחק, היה הרב העדה חרדית, וצעק עליו, איך אתה עושה? ושולחן ערוך, סימן י"ז, לפני בעל דין, איך אתה עושה דבר כזה? אז הוא קם, הרב וייס, הוא היה תקיף, הרב וייס, גאון עצום, קם, כתוב בשולחן ערוך, מי שגברה למה, וכלים דוד שלו בפניו, תלך, לא חייב לשמוע אותך, גברה למה. אני גברה, אתה צועק עכשיו, זה ראיה שאתה גברה למה, וזה הביא לו ראיה. בכל אופן, יש כללים בדברים האלה, זה לא סתם, אופן כללי, אבל צריך מאוד מאוד להיזהר. היה אצלי כמה תלונות. של מבקר המדינה, של יודע, המבקר הזה, על כמה מקימים שמסכנים. היה דיין אחד ששמע צד אחד. אני קראתי לו, צריך להקים בית דין משמעתי. לפי החוק, אני מקים בית דין משמעתי וידון. מסכן, אומר לי הרב, מה אני אעשה? התפללתי בשיבלך, בוויז'ניץ, ובא אליי אותו אחד, והולך אחריי וצועק, צועק. אני הולך, אני אשים את האוזניים, מה אני יכול לעשות? לא שישבתי לשמוע אותו, הוא הלך אחריי וצועק, צועק, צועק. אחר כך שמעתי את שניהם, שמעתי, ושתדעתי לא להתייחס למה שהוא אמר. קטעתי לו, כתב זיכוי, אתה יודע גם הוא, מה הוא השם? הנוסח האמנה פטרה. הוא גם לא לקח את זה ברצינות, צעק, צעק. אבל כשאדם מקבל מישהו בבית שלו לפני כן, דיין, חס שלום, זה כזה, ודאי שלא עושים. בכל אופן, לגבי גזל, דיני ממונות, אדם צריך לשאול את החכם. יש לי שאלה כזו וכזו, הרב, זה גזל או לא גזל? אם הסיפור כמו שאתה אומר, זה לא גזל. אז יכול להיות רגוע. אם יש ספק, שילך אותו לדין תורה. דין תורה ודין תורה, הפסקו, גזל או לא גזל. יש שאלה באבי עומר, בחלק ו', חוש המשפט, סימן א'. אדם שחבר שלו גזל אותו, ראובן, בא שמעון, גזל אותו. בצורה ברורה, גזל אותו. אבל הוא לא יכול להוציא ממנו את הכסף. אין לו עדים, אין לו ראייה. ילך אותו לבית דין, תביא ראייה, אין לו ראייה, שום דבר. עביד איניש דינה לנפשה, או לא עביד. מחר מחרתיים, הוא ישכח אצלו איזה משהו. שכחת את זה? הוא לא ראה? איפה כובע כובע ואין איש, ייקח את זה, ימכור את זה, הנה. מה שגזל לו, הנה, מחזיר את זה בחזרה. הוא עושה דין לעצמו. מותר או לא? גמרא, בבא קמא, בדף כ"ז עמוד ב', מחלוקת יש. וגמרא, המסקנה שלה, אבי דין איש, דינה נפשה. ככה מסביר הריף והרמב״ם, שזה מסקנת הגמרא. הראש מפרש אחרת לגבי מחילת חוב, הראש חולק. אבל הריף והרמב״ם, שתי עמודי הוראה פוסקים, אבי דין איש, דינה לנפשה. מרן בחוש המשפט בסימן ד' פוסק את זה להלכה, שאדם יכול לקחת דין לעצמו. הוא בטוח שהוא גזל אותו, הוא חייב לו 1,000 שקל. פתאום שכח אצלו איזה משהו, אלא אני אקח את זה, אמכור את זה, הוא לא שם לב, ואני אקבל, מותר. אם הוא בטוח בעצמו, כן, זה מותר. ככה מרן פסק. המעניין פה, קצות החושן.
כולם יודעים את יצאת החושן, עולם ישיבות, זה שיא העיון. הוא פה פוסק נגד מרן. למה? הוא אומר, ראה בזוהר הקדוש, שאדם אסור לעשות דין לעצמו. אפילו הוא בטוח, הוא גזר אותך באלף שקל, עכשיו יש לך הזדמנות, תעשה דין לעצמך, אסור. ולפי הקבלה, לפי העניינים של רוחניים, יש בזה דבר חמור מאוד. ולכן פוסק הקצות החושן, הדבר הזה, נגד השולחן ערוך. הגאון רבי מאיר ועקנין, יש לו שו"ת ויאמר מאיר. קטן, אבל רב היקוד. לסימן י' דלת. הוא מביא את הקצות החושן, והוא עונה לו, אנחנו קיבלנו לראות מרן. מרן אומר כמו הריב והרמב״ם, פשט וקבלה, הלכה כמו הפשט. יש לך סלמה דגמרה, בבא קמא כ"ו זין, כמו שאמרתי. יש לך סלמה דגמרה, ויש לך זוהר הקדוש כנגד זה. מחלוקת, לך הלכה, כמו התלמיד שלנו, זה ידוע, שהזוהר כותב משהו. בגמרה שלנו לא כתוב שום דבר, הלכה כמו הזוהר. ודאי, כי זה טענה, וישמעו בר יוחאי. אבל יש לנו גמרה, יש לנו זוהר כנגד זה, הלכה כמו הגמרה שלנו. וכל שכן, הפשטנים נגד המקובלים, והאחרונים. אתה רואה, רבנו אריזל נגד הפשטנים, ההלכה כמו הפשטנים. זה כותב רבי מאיר ועקנין בספר ויאמר מאיר, הוא חלק על קצות החושן, וכותב שאנחנו קיבלנו רות מרן. ידוע, אנחנו עושים תמיד כמו דעת הפשטנים. כך כותב הראם, לפני 550 שנה, בערך הוא היה, רבי אליהו מזרחי, הראם. כך כותב, גם כן הרדב"ז, שכלל ידוע בידינו. שמקום שחולקים הפשטנים והמקובלים, הלכה כמו הפשטנים. כך כותב המהרש"ל לפני 400 שנה, בשלמה נויה. כך כותב גם כן הגאון היה עבץ. כך כותב הרב פתח הדביר, שתמיד פשטנים ומקובלים, הלכה כמו הפשטנים. ספר שמח נפש, שראש חסידי בית אל, ראשון לציון הרב גגין, באברהם חיים גגין. גם הוא כותב, אומר לה, אני יודעתי, אמרינן סבא נגד הארי. כמו שאומרים סבא נגד הרמב״ם, נגד מרן, גם נגד הארי. למה? כי פשטנים ומקובלים, הלכה כמו הפשטנים. חכם צבי, לפני 300 שנה בערך, קצת פחות, הוא מסביר למה צריך לעסוק תמיד כמו הפשטנים, לא כמו המקובלים. יש להם מקובלים, יש להם גלימה, יש להם זה, לעסוק כמו המקובלים. הוא אומר, לא, כמו הפשטנים. כי יש כמה שיטות בקבלה, ואף אחד לא יכול להכריע איזה שיטה בקבלה הנכונה. כמו בפשט, יש שיטת לימוד עיון, עיון אמיתי, לא רק לדבר על עיון, אלא האמת עיון אמיתי. יש שיטה של פלפול, יש שיטה של פשט, כל אחד משהו אחר, ככה גם בקבלה. אנחנו לא יכולים להכריע איזו שיטה נכונה. לכן הלכה כמו הפשטנים, לא כמו המקובלים. חתם סופר כותב, אני שימשתי את רבותיי, ההפלאה, וכן רבי נתן אדלר, היו רבותיו של החתם סופר. מביא עוד איזה חכם אחד, הוא כותב, לא זזה ידי מתחת ידם. ומעולם לא שמעתי אותם מדברים, בפני הציבור, עניינים של קבלה. מעולם לא פסקו בקבלה. אומר, לא זזה ידי מתחת ידם. הגאון ההפלאה, הגאון רבי נתן אדלר, חתם סופר כותב את זה, שלא עושים כמו מקובלים, להורות לציבור, אומר, לא כל מוחה סבילדה, כך הוא כותב. לא כל מוח יכול לסבול את הדברים של הקבלה, דברים עניינים. פוסקים כמו המקובלים. המהרש"ל מוסיף עוד, בכל הש"ס, הלכה, לא כמו רבי שמעון בר יוחאי. תראו, בכל הש"ס, מחלוקת ראשון וחי, תנאים אחרים, הלכה לא כמו רשב"י. מה אתה רואה? הלכה לא כמו רשב"י, אז גם בזוהר הקדוש, הלכה לא כמו הזוהר הקדוש, אם יש לך גמרא מפורשת נגדו. כל זה הערה על הגאון הקצות החושן, שהוא חשש למקובלים. אנחנו מעשים בכל יום, תראו, ברכה מעין שבע. אני השבוע התפללתי באיזה סידור, הגיע לידי איזה סידור מסוים. שם אני רואה, אני מעיין בתוך כדי הדברים, מעיין, כותב שם, כתוב, ברכה מעין שבע. אם מתפללים בבית החתן או בבית אבלים, זה דבר מצוי, בית אבלים, מברכים ברכה מעין שבע. זו ברכה לבטלה. לדעת מרן לבית יוסף, השולחן ערוך, אם אדם מברך ברכה מעין שבע בבית אבלים, זו ברכה לבטלה. אוכלים לבית מלון, מייחדים להם איזה חדר בצד, שזה ישב השבת בית כנסת. אבל זה לא בית כנסת קבוע, יש הכל השבוע, כל הזמן זה כולם הרצאות וכדומה, זה לא בית כנסת. אסור לברך שם, הברכה מעין שבע. אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים עשו תפילה ברחוב בר אילן, לא יודע, היה אולי כביש רבות, לא יודע מה היה בדיוק. היה איזה דבר שעשו תפילה. אז כולנו הלכנו, כולם הלכו להתפלל שם. והרבה אמרנו להם, לא להגיד ברכה מעין שבע. זה לא מקום קבוע לתפילה. פניקו שבוע שם בבר אילן, צריך להתפלל במקום קבוע. מקום שפעלים בקביעות, שם להגיד ברכה מעין שבע. לפי המקובלים לא.
לפי המקובלים אפשר להגיד ברכה מעין שבע, גם בבית חתנים, גם בבית אבלים, גם בבית מלון, מותר להגיד. למה? אם טוענים המקובלים, ברכה מעין שבע זה כמו חזרת השץ. יש לנו חזרה בשחרית למנחה, כי זה חובה. עבית רשות, לכן אין חזרה בעבית. קיבלוה כחובה, אבל עדיין, התחלה הייתה רשות, לכן אין חזרה. אני מילה ביום חול, אבל ביום שבת עבית חובה. כיוון שעבית חובה, צריך חזרה. מה עשו חכמים? לא יהיה תורח ציבור, תקנו ברכה מעין שבע, שזה מקום חזרה. לפי זה, צריך לנסוע שלוש פסיעות, אחרי ברכה מעין שבע. לפי זה, צריך להשתחוות. ברוך אתה השם, כמו שתחבים בעמידה, זה כמו דין של חזרה גמורה, לפי המקובלים. אבל ישחי פוסק כמו המקובלים. אומר הבן ישחי, לברך ברכה מעין שבע בבית אבלים. כל מקום שעושים תפילה אחריי, לברכים ברכה מעין שבע. ישחי חולק על מרן השולחן ערוך. בא מרן, אבא זכר צדיק לברכה, החזיר עטרה לישנה, והחזיר את ההלכה כמו דעת מרן השולחן ערוך, שאסור לברך, זה ברכה לבטלה, ספק ברכות להקל. היה אחד אמר, רבנו אריזל, הוא היה גדול מכל החכמים בקבלה, בסדר, גדול מכל החכמים, יותר גדול מבית יוסף בקבלה, ועשה כל מיני משקלים, משקלות עשה, מי יותר גדול, יותר גדול, מה זה משנה? ספק ברכות להקל, נגד הרמב״ם, מי אין גדול מרבנו הרמב״ם? אתה אומר, הרמב״ם פסק כך, ספק ברכות להקל, תראו בסימן רשבית, לגבי סוכר, מה הבחים על סוכר? התור מביא, מחלוקת, הגאונים והרמב״ם, כותב בית יוסף, ספק ברכות להקל, ובחים על סוכר, שהכל נהיה בדברו. מחלוקת, פרי עץ, פרי אדמה, יש כמה דעות בזה. הלכה, סבל. אם נגד הרמב״ם, אתה אומר סבל, אם נגד מרן הבית יוסף ש-200 רבנים נסמך ששכינה מתוך גרונו, אתה אומר סבל נגד מרן, אז גם נגד רבנו הארי. אנחנו יכולים לשקול, כולם גדולים, כולם ענקים, מי יכול לשקול אותם? אבל אנחנו אומרים, ספק ברכות להקל. אז גם כאן, הסידור שהגיע לידי, ראיתי שהוא כותב את הדבר הזה, אבל לא יכולתי לתקן, כי זה היה שבת, לא יכולתי לתקן. אבל מה יהיה בחול? הייתי מתקן בעת, לא ביפרון. הייתי מתקן בעת, כותב טעות, זה מכשיר את הרבים, ברכה לבטלה. מה, להכריח את כולנו לפסוק כמו בן ישחי? ברוך השם, הרב החזיר עטרה לישנה, דבריו של הרב התקבלו וישמעו לאלפים ורבבות. לפני כן, לפני 50 שנה, אולי היו עושים כמו בן ישחי. הרב זכה, כל מי שיש לו עירת שמיים, דבריו נשמעים. גם הרב שכנע את הציבור בטעמים של ההלכה, לא המסתם הלכה, מותר, אסור. כל דבר כתב תשובה ארוכה באבי עומר, כמה הרב כתב תשובה, שוט מן השמיים, כמה העריך בזה מאוד, שמענו, קובלים, כל הדברים האלו. הרב שכנע את הציבור, שכנע את ערמים, לכן זכה שהתפשטו רעותיו, אתה צריך לזהר. לא להגבר חמי השבע, מקומות כאלו. זו דוגמה אחת. יש עוד דוגמה, יש אדם שותה רביעית מים לפני האוכל. מצוי מאוד, לקח עם השעה שאתה, אחר כך אתה לדיים לאכול. האם מברך נפשות או לא? לפי המקובלים כן. איך נפשות, אחר כך תולדיים, תעשה המוציב, לפי הפשטנים זה ברכה שאינה צריכה. אכלת ענבים, ברכה על העץ, אחר כך אתה תולדיים יהיה, צלוך, אל תברך ברכה האחרונה. לקראת המזון, פותר את הכל. שוב, זה מקובלים ופשטנים. איך ההלכה? כמו הפשטנים. עכשיו זה הרבה דוגמאות. היה אחד חכם, לפני כמה שנים, אמר בברוך ופה, שעד מרן זצל, כל רבני הספרדים עשו כמו המקובלים. מה פתאום מרן הגיע ושינה את כל המנהגים של הספרדים, עשה כמו אשכנזים, כמו הליטאים, רב הדבר הזה, ליטאי הדבר הזה. כמו הפשטנים, כמו הגמרא, לא כמו זה. הוא דיבר ככה בצורה כזו שלא צריכים לשמוע על הרב, אלא לשמוע על הבן ישחי ולשמוע על המקובלים. ככה אמר כאן. הוא חשב שבאמת הספרדים פסקו ככה. הביא את החידה, הביא את המערך פלאצ'י, חסד לאלפים, בן ישחי, עם הרבה קבלה יש להם, בן ישחי וחסד לאלפים, חי פלאצ'י, הרבה קבלה. הנה, תראו, זה רבני הספרדים, מה הרב של סתה מהם? אני שמעתי את זה, שהוא אמר את זה כאן, ומיד אני אחר כך עניתי לו, שלחתי לו תשובה. הוא אמרתי לו, מה אתה מדבר? דווקא רבני הספרדים כתבו שאנחנו לא אומרים כמו המקובלים, אלא כמו הפשטנים. אתה אומר הספרדים? בוא, קודם כל, הרעם, הרדבז, היו ספרדים, בתחת אוויר, היה ספרדי. מרן החביב, הכנסת הגדולה, היה ספרדי. הפרי חדש, היה רבה של ירושלים לפני 300 שנה, הוא היה ספרדי. והם כולם כותבים שיש פשטנים ומקובלים, על אחד כמו הפשטנים כמו מקובלים. יש שוט שמש צדקה, יש שוט בית דינו של שלמה, ושלמה נליאדו. הם ספרדים, גם כותבים ככה. יותר מזה, שוט יורו משפטיך ליעקב, של הרב יעקב יחצור, המקובל, המלובן.
הוא היה צריך לעשות כמו הקבלה, היה מלובן. אבל פעמר, פורש, יש לך מחלוקת בין הפשטנים למקובלים, הלכה כמו הפשטנים, כמו המקובלים. שלמי ציבור, היה מרית אלגזי, היה מקובל גדול היה. הוא כותב שאין לו אורות לרבים, הלכות כמו הקבלה, כמו המקובלים, רק כמו הפשטנים. בי אברהם הלוי, בעל גינת ורדים, שוחן נחם הפנים, ימי יוסף פטרש, אבי יוסף ידיד, כולם היו ספרדים. וכולם הקודמים, פשטנים ומקובלים, רק כמו הפשטנים. ושלחתי לו את זה. מה אתה חושב שמרן רק התחיל בזה? תראה, כל הרבנים הספרדים הפוך, הבן איש חי שינה. בן איש חי הוא שעשה כמו כל בקום המקובלים, בא, רם, מחזיר עטרה לישנה, מה אתה רוצה? שתק. מה יש לו לענות? אתה אומר לו דברים ברורים. כל חכמי הספרדים, כולם היו פוסקים תמיד כמו הפשטנים, לא כמו המקובלים. היום אדם שהוא לא יודע ללמוד פשט, לא יודע ללמוד ככה לומדש, כמו שאומרים, אז הוא נתפס את הקבלה, אתה לא יכול לבחון אותו, אולי הוא מקובל גדול, מקובל אלוקי אולי, אתה חושב אותו, מי יודע מי הוא, לבש כולו לבן בשבת, אתה חושב מי יודע מי הוא. אתה בפשט, אתה יכול לתפוס אותו, נראה איך הוא מקשה, מתראה את זה נכון או לא נכון. קבלה זה נסתר, אנחנו לא יודעים מי הוא. צריכים לחפש את האמת, לא לבין כל אחד ואחד. תראו, עוד נפקא מינה בזה, מה עוד נפקא מינה? עכשיו אנחנו מתקרבים לראש השנה. דעת רוב הפוסקים, במרן השולחן ערוך, שלא עושים תקיעות שופר בתפילת הלחש. ולמה? זה הפסק. מה צריך את ההלכה? כמו מרן, כמו רוב הפוסקים. רבנו הארי ז"ל חולק. הוא אומר לו, זה לא נקרא הפסק, הוא לא מדבר, רק קול שופר, ולפי הקבלה יש עניין גדול לעלות את התקיעות למעלה, ולכן אומר רבנו הארי ז"ל, כן לתקוע בשם מוסף. היו כמה רבני הספרדים שאמרו לו, הספרדים יעשו כמו דעת מרן. אבל המנהג ירושלים השתנה, ונהיה משך השנים, ונהיה בדבר הזה שלא כדעת מרן. זה אחד הדברים, יש קרוב ל-50, אחד הדברים שהמנהג קדום נגד הוראות מרן. אם תשאלו, קיבלנו הוראות מרן, איך זה? זה בכלל קבלת הוראות מרן. מרן כותב בהקדמתו, לא באתי לעקור מנהגים קדומים שקדמו לפני שיצא החיבור של השולחן ערוך. דבר שאין בו מנהג מוסכם, זה השולחן ערוך. כאן יש מנהג קדום לתקוע בשופר, לא רק בחזרה, אלא גם בלחש. אז זה לא נקרא נגד מרן. זה נקרא, מרן אמר שככה מנהג, אז גמרנו. מרן מתכוון למנהג שנהגו פה בארץ. אם נהגו מנהג במרוקו, בתימן, בג'רבה, בפרס ומדי, איזה מנהג נהגו שם, רוצים להביא את המנהג פה אצלנו, תגיד מנהג קדום. תוכיח שככה נהגו בגיד בג'רבה לפני 600 שנה, למשל, כן, לא יצויה, דבר כזה. מה אתה משנה? אבל דווקא מנהג קדום פה בארץ. מקום שמרד דעתרה, מרן היה פה מרד דעתרה, קיבלנו רואות מרן, אם יש כאן מנה קדום, מניחים תפילין בתשעה באב, בשחרית בבוקר. ככה כולנו עשינו. נגד מרן. מרן אומר, נניח תפילין במנחה. לא נניח תפילין בשחרית. אנחנו עושים נגד מרן. למה? כי זה מנה קדום פה בארץ. מי ששם הנהג, משהו אחר. באת לארץ, כמה בתיל. אני לא מבין, אותם ש... רוצים להתעקש על כל מיני מנהגים שמביאים מפרס ומדי, כל מיני מקומות, מתעקשים על המנהגים שלהם. אני לא מבין. וכי מחולקים על אבקת רוחל, בסימן רשות ב', אבקת רוחל, זה מרן הבית יוסף חיבר אותו. הוא כותב, מקום, כמה פעמים הזכרתי את זה פה, מקום שהיה 100 אנשים עושים כמו דעת, נגיד, כדעת הרמב״ם. באו 20 מרוסיה כדעת רי. מתבטלים אליהם, יש 100, מתבטלים אליהם. עוד 20. עוד 20 סבוטניקים הגיעו, עוד 20 מכאן הגיעו. סך הכל נהיה נגיד 150 עולים חדשים. יש לך 100 ישנים, כמה בתים, באו אחד אחד הם באו. רגע שבאו אחד אחד, כמה בתים, והם בטלים. נו, מי שיכול לחלוק על זה, יגיד לך, ככה מנהג ג'בה, ככה מנהג מרוקו, ככה מנהג תימן, ככה מנהג פרס. מה זה משנה? פה בארץ, כמה בתים, כולם באו לכאן המקום הזה, עושים כמנהגי ארץ ישראל. לפני 150 שנה, כשהגיע הרב אשקלוב, פעל פיאת השולחן, ביחד עם הגאון רבי יוסף שוורץ, זה היה בערך אותה תקופה. הם הגיעו לפה לארץ, היה רוב ספרדים בארץ, לא היה הרבה, היה כמה היה, 500 אלף, כמה היה. היו מפוזרים בכל טבריה, צפת, ירושלים, כמה מקומות, חברון, והיום היה ספרדים. אחר כך באה העלייה האשכנזית, תלמידי הגאון הבינה, והתרבו כמה בתים. אז כן, מה צריכים כולם לעשות? כל הספרדים כולם, עדה אחת. די לנו שיש את החלוקה הזו, ספרדים ואשכנזים. החילונים לא מבינים את זה. כשאני נפגש עם כמה פעמים אנשי הממשלה, ראש הממשלה וכדומה, לא מבינים. מה זה ספרדים, אשכנזים, נוסח ככה, נוסח ככה, לא מבינים. איך תסביר להם? מה עכשיו?
קודם כל שישמרו שבת כרחתה, אחר כך תסביר את הדברים האלו. בכל אופן, הדברים האלו צריכים להיות מאוחדים, כל הספרדים. לא עיראקים ככה, הפרסים ככה, כולם שעשו כמנהג ירושלים. לכן אנחנו תוקעים, יש עוד נפקא מינה, בזה אני מסיים. מה הדין להגיד וידוי בבין התקיעות? אומרת ראש השנה, יש הרבה מחזורים שכתוב בהם בין תשרת, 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 לתשעת וידוי. בין תשרת, תשעת, לתרת וידוי. יש כאלה שאומרים את זה בפה. כך היו נהגים. אני זוכר לפני 50-60 שנה, היו בברוחוף, היו נהגים להגיד את זה בפה, כולם. עד שעה מה דפק על השולחן, ודיבר אחר כך בשיעורים על זה, כתב תשובה בביום חלק א', יש לו ויכוח עם הרב אלישיב, בנושא הזה בחלק ג'. אומר לו הרב אלישיב, אני עצמי נוהג לא להגיד את הוידוי, אבל אני רוצה ללמד זכות על כמה שכן אומרים וידוי. אז הוא מביא לרב עם כל מיני סימוכים ללמד זכות. אבל הרב דעתו הייתה שלא להגיד וידוי בין התקיעות. זה מחלוקת בין המקובלים לבין הפשטנים. לפי המקובלים, כל התקיעות כולם אמת. תשרת, תשת, תרת, שלוש פעמים, הכל אמת. בירכת לשמוע כל שופר, תקעת תשרת, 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 די, גמרנו. בעיקר הדין יוצאת ידי חובה. לכן לפי המקובלים, תגיד וידוי, וחלה הברכה. אדם בירך שהכל נהיה בדברו, טעה מעט מעטי, יכול לדבר, די, וחלה הברכה, הוא טעה מעט מעטי. אז גם כאן, חלה כבר המצווה. זה לפי המקובלים. גם רבי גאון, ככה מפרש את הגמרא בראש שנה למדה את עמוד א', ככה מפרש את הגמרא. אבל דעת הרמב״ם, דעת השולחן ערוך, שכל התקיעות כולן זה מחמת ספק. יתקין רבי אבו, שיתקיעו בקיסרי, שיתקיעו תשרת, תשת ותרת, כי יסתפק במוצאת הגלות, מהי התרועה האמורה בתורה? טו-טו-טו-טו-טו, או טו-טו-טו, או שתי ביחד. לכן עושים תשת, תשת ותרת. אני אומר את זה בקיצור, וכולם ודאי שואלים את ההלכה הזו. אז זה ויכוח בין המקובלים לפשטנים. בא ספר אור לציון ואומר, אני משעבד את נפשי כדי להגן על המקובלים, ואני אומר כן להגיד וידוי בין התקיעות, כי לפי רבנו האריזל, התקיעות לא עולות למעלה בלי אמירת הוידוי. יש לך אמירת וידוי, אז זה עולה למעלה. אם לא, זה נתקע בתקרה, זה נתקע. לכן אומר, צריך להגיד את הוידוי בין התקיעות. ומביא כמה ראיות, ואנחנו נדבר על זה אולי בהזדמנות אחרת. אז הוא מסתמך כל התשובה שלו שבאור לציון בגלל המקובלים, בגלל רבנו אריזל. ואני לא מבין מה רבנו אריזל. יש לך רמב״ם, יש לך שולחן ערוך. כמו שאמרנו עכשיו, כל מקום שרבנו אריזל חולק על שולחן ערוך, חולק על הרמב״ם, הלכה כמו הפשטנים, לא כמו רבנו אריזל. ולפי הפשטנים, ועדיין תורת ספק, אולי יכול לא התחיל במצווה. הוא תקע, תשרת, תשרת, תשרת. אולי לא, לא זה התקיעות, אולי תשת, אולי תרת, מה אתה מדבר עכשיו? גרחת לשמוע כל שופר, הציבור שמע וענה אמן, כאילו ברכו בעצמם. מה אתה אומר, וידוי? זה הפסק. הנה עוד הבדל בין המקובלים לפשטנים, אנחנו עושים כמו הפשטנים ולא עושים כמו המקובלים. ברוך ה' לעולם אמן ואמן.